טוב, בואו נראה כמה דברים. אז ככה, בואו נעבור ככה להנחות הבסיסיות החשובות לראשונה ו... אתם שנה בטא גם? שלושתכם? כן. לא, אתה נמצא. טוב, קודם כל, כבר מחר בעצם, ערב ראש השנה, אנחנו מתחילים בעצם את ההכנות. ערב ראש השנה בפשטות רואים שהשולחן אורך כותב שנהגו ישראל, כתוב בעצם מטענים, ערב ראש השנה. גם דבר ש... לא עצום, אבל לפחות קודם כל ערב ראש השנה. יום שנועד בעצם לתפילה ותפילה, לכוננות ומחלות, לקראת הדין, כן? בסדר? אז זה יום שהוא מיוחד. מיוחד לתשובה ותפילה ומחשבה, יש כאלה שנגיד להורים תהילים, יש כאלה נוהגים ל... כן, כל אחד שלו, יש מיני תהילים, אפילו כתוב בהלכה, יש ללכת לבית הקברות, כן, להתפלל על זה, אתה אומר, לא שאנחנו נעשה את זה אולי בפועל, כל אחד מאיתנו, זה כל אחד. אבל סתם קודם כל אני אומר לך, כאילו מוכן, כאילו קריאת הכיוון ליום המחר, בני אשכנז גם מחר, הסליחות שלהם ארוכות הרבה יותר מאשר... הסליחות של כל יום ויום, סליחות מאוד ארוכות וכו'. אז היום של התכוננות לקראת יום הדין, כידוע, בטח כבר למדתם את זה וראיתם את זה, שראש השנה מצד אחד זה יום שהוא... מצד אחד ראש השנה זה יום של דין, ספרי צדיקים, ספרים של בינונים, רשעים פתוחים לפניו, כן? וכולם זה, וכל אחד נחתם. מצד שני, כתוב שאנחנו לא אומרים הלל בראש השנה. למה אומרים לו ראש השנה? אז כתוב בחז"ל, נכון, שיש ספרי מתים וספרי חיים פתוחים לפניו, אנחנו נגיד הלל, אתה לא יכול להיות בהיי ושירה ושמחה כזאת, כאילו אין לו שום דבר. מצד שני, זה כן יום שאנחנו בטוחים, בטוחים שנמצא זכאים לפני הקדוש ברוך הוא, לכן אנחנו, יש לנו שמחה כזאת, אבל זה יחס מורכב כזה, דיאלקטי קבוע בראש השנה. בכל מקרה, יש צד כזה שמחר, זה יום שלא שככה אנחנו... לא כמו ערב שבת רגילה, ערב מדורגים, משחקים כדורגל עד הרגע האחרון, ככה מקלחת ונכנסים לזה, אלא באמת לחשוב איך אנחנו מתכוננים, גם בכלל אפשר קצת ללמוד על התפילות, לקרוא על ה... יש תפילות מיוחדות בראש השנה, קצת לקרוא אותן, להתכונן לקראתם, יש שיחות יפות, ככה, מלכויות, זיכרונות, שופרות. בסדר? אז זה ערב ראש השנה. כן, יש פה מנהג, יש מנהג שרבים נוהגים ללכת למקווה, זה גם, זה לא חובה גמורה, יום כיפור זה יותר חובה גמורה. אבל גם מנהג יפה, אבל שוב, זה מנהג שכאילו עניינו זה חלק מהתשובה, כן? זאת אומרת, נראה לי שבנם שכאילו, למה, כל היום רק שמשחק כדורגל, רק קופץ למקווה, אז לא הרווחנו הרבה במקודה הזאת, כן? זה חלק עם אדם, באמת הוא, ככה אנחנו אמורים להיות, אנחנו נוצאים פה עכשיו בבית מדרש, משתדלים להתכונן, אז חלק מההכנות זה גם התפילה. זה מחר. טוב, מחר בערב. דבר נוסף שישנו, אז אני אגידו רק בקצרה, כי הרב ראי איתכם בסעודה, זה המנהג הידוע, לא, לפני זה אגיד בקצרה, תפילות החג, כן? תפילות החג הן שונות כמובן, יש מחזורים, תנים בתוך מחזורים, הדבר השונה גם בראש שנה שיש לו גם כל הסרט המתשובה, זה השינויים של המלך הקדוש, נכון? במקום להגיד האל הקדוש, אומרים המלך הקדוש, במקום מלך אוהב צדקה ומשפט, המלך המשפט, יש את ההוספות, זוכנו לחיים, מי כמוך, ההוספות האלה. שלום והשלום. שלום והשלום, נכון, וזה בעיקר בקדיש רק, אני חושב שזה לא ב... סוף שמונה עשרה זה גם כאילו יש כאלה שמשנים את זה, נכון. נכון, בעיקר השינוי המשמעותי זה המלך הקדוש והאל הקדוש, שזה חשוב לזכור, כי אם אדם טועה ואומר האל הקדוש במקום המלך הקדוש, הוא צריך לחזור להתחלת התפילה. ולכן תמיד כדאי, ואותו דבר גם במלך המשפט. שזה יש מחלוקת ספרדים אשכנזים, הספרדים חוזרים, אם אמרו בטעות מלך אוהב צדקה ומשפט, הספרדים חוזרים להתחלת הברכה, אשכנזים לא חוזרים. אבל המלך הקדוש ואני צריך לחזור, מה? כן, נזכרתי בסוף, לקראת סוף התפילה? כן, אתה חוזר, כן. והברכה עצמה, לא להתחילת התפילה. במלך המשפט אתה חוזר להתחלת הברכה. במלך הקדוש אתה חוזר להתחלת התפילה, כי כל הזה זה אותו דבר. אז לכן סתם כדאי, אני חושב, בכלל, גם בתפילת ימים נוראים, אז יש הרבה הוספות.
בתוך התפילה, וכל, אתה אומר, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים יכולים לחסה לה, כי אנחנו לא קדוש אתה, ועד יש לדור ודור המליחו לאל וכו'. וקלות, אם אנחנו נעשה מלב, אנחנו אומרים ברוך את השם האל הקדוש, הוא המלך הקדוש, ופספסנו חלק חשוב מהתפילה. כדאי בקיצור, אני אומר בראש השנה, גם לעבור אני אומר מחר, לעבור זאת לפני, להיות מסוכנים מה אנחנו הולכים לדבר, וגם להיות עם המחזורים. בסדר, זה התפילות באופן כללי מאוד. שוב, כל דו ודו, כל... יש לנו מסחאות שלה, ואת המנהגים שלה וכו', וזה גם תוך כדי התפילה גם הרב ראי בטח יהיה עם הספרדים, יש פה עם אשכנזים. טוב, מאחר בערב יש את המנהג הידוע, מנהג בני ישראל לעשות סימנים, זה גמרא בקריטות של אביי אומר, יהיה אדם רגיל לאכול, קרה וקרתי ורוביה וכו'. יש בזה גם מצד אחד, אני חושב, כאילו זכר, סימן כזה, סימן טוב לכל מיני דברים, אבל אני חושב שגם הדבר הזה המשמעותי, זה בעצם, הדבר המשמעותי זה העניין של הדברים האלה, שאנחנו כאילו רואים גזר, רואים תגזור על גזרות טובות, וזה, בעצם אני חושב שעיקר העניין זה, זה בעצם שוב, זה מה שהתחלתי איתכם בערב ראש השנה. אנחנו צריכים להרגיש שזו תחושה כזו, להיות באמת בתחושה כזאת שזה יום רציני, זה יום של דין, זה יום של חששות, יום של פחד. ממילא, אדם רואה משהו מסוים, אם אני הייתי בתחושה כזאת שמחר אני הולך להיות בדין לפני הקדוש ברוך הוא, כן? ויכול להיות שיהיה גזרות כאלה, אז אני רואה גזר, אז לא בצחוק, אני באמת כאילו זה מזכיר לי את מה, איפה אני נמצא, אתה מבין כאילו, ביום יום אתה רואה גזר, אתה נזכר, לא יודע מה, במספריים שגוזרות את הציורים. אני אומר, גם באוכל, בכל דבר, אז לפחות זה מבטא שגם בסעודות, איפה אתה נתקע בגזר, רק באוכל, לא אוכל סתם גזר. איפה אתה נתקע? גם בסעודות וכולי, אתה כאילו אומר, האווירה הזאת, המחשבות האלה, אז אנחנו נמצאים שם, כן? זה יום כזה שלוש שנה, אנחנו רק נותנים לקודש ברוך הוא כמה שעות תפילה יותר רציניות, אחר כך כל שער היום נראה בדיוק כמו שנראית כל שבת רגילה וכולי. אז לא, אנחנו הפוך, זה יום שלם, שגם הסעודות שלו וגם האווירה שלו היא אווירה אחרת. אז באווירה כזו שאתה באמת מרגיש שיש פה תפילה, ויש פה פחד, יש פה רצינות, יש פה דין. אז אתה רואה פתאום גזר, זה מזכיר לך, וואי, יש גזר דין עליי. לא, אז אתה מבקש. זה כאילו, אני חושב שככה זה. פשוט בכל מקרה, בסדר, יש כאילו סדר מה מבחיר, מה אומרים קודם, יש בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שבעת המינים וכולי, אבל בכל מקרה, כיוון ש... לפחות במכינה, הרב ראי מחר יהיה איתכם בסעודה, ובטח בטוב טעם ודעת ובאריכות רבה יעריך על כל סימן וסימן, ומה עניינו, ומה אומרים קודם, מה אומרים אחר כך וכולי, אז נראה לי שבזה נוכל לוותר על הדבר. רק מחר בערב? זה לא גם בבוקר? בעיקר הדין זה רק מחר בערב. יש כאלה כאילו, שוב, מה זה מעיקר הדין? לא, הפוך. בעצם לפי מה שאמרתי, אז הכל סעודה וסעודה, אז אתה אוכל איזה. טוב, לא כל סעודה וסעודה, אתה רואה גזר. כלומר, מביאים גזר לסעודה הראשונה. נדמה לי שמקובל ברבים מקהלות ישראל, או רק הלילה הראשון, או שתי הלילות. בדרך כלל ביום לא מקובל כל כך. שני הערבים הראשונים, זה בדרך כלל מקובל, שני הערבים. שוב, לא, זה לא, כל הדברים האלה זה לא איסור מצד אחד, ודאי, לא אסור לעשות את זה. זה לא חיוב מצד שני. אדם יכול, אדם בדיוק בנה לסלט גזר, ובדיוק לא היה לו, בלילה הראשון לא היה לו גזר. אשתו דווקא בשלה גזר ללילה השני, בלילה, ביום השני. בסדר. אז אתה רואה שביום השני, כשהוא אוכל את הגזר, יגיד שיגזור, נגזור טובות, כן, לא... זאת אומרת, זה לא... לכן, אין בזה חיוב גמור, אנחנו כבר עשו מזה כבר, נעשה מזה גם טקס שלם ועניין וכו' וכו'. אני אומר, צריכים, אני אומר דווקא, אני חושב שבאמת עיקר הנקודה זה הפרופורציות שצריך לתפוס בו, זה במובן זה שכאילו, זה בעיקר בא לבטא איפה אני צריך להיות, מה הראש שלי עכשיו בראש השנה, כן? גם בסעודות, אני באווירה כזאת של רצינות יותר, של... להגיח משהו, מתח ופחד, כן, אחרת, לא צריך, כל אחד לרמה שלו, אנחנו לא שמה, אבל בסדר, להיות ככה יותר באווירה כזו שיש יום דין פה, ונקבע דינים בשמיים וכדומה. אז זה בעצם, בקצרצרה, על הלילה. היום עצמו יש בעצם את המצווה, שבעצם המצווה היחידה שיש לנו בראש השנה, שזה מצווה מדאורייתא, זה מצוות שופר. כל שאר הדברים שאמרתי עד עכשיו, זה דברים חשובים וטובים ונעימים ונחמדים, ואולי יש אנשים שיותר כיף להם לעשות, להתעסק בסימנים, להתעסק בשופר וכו', אבל שופר זו מצווה דאורייתא. תדעו לכם קודם כל, שאין לנו הרבה מצוות עשה מדאורייתא שאנחנו מקיימים. תדעו לכם, אם תעשו חשבון, כמה מצוות עשה מדאורייתא מהתורה, שיש בו 13 מצוות, אבל כמה אין לנו יוצא מתוך זה, שמה ישראל, ציצית,
שבת, כן, אבל זה כאילו, זה בעיקר לא תעשה יותר מאשר עשה, כלומר, וכל מיני. אז באמת, זה דבר מיוחד, אנחנו זוכים, נזכה בעזרת השם, לקיים מצוות שופר, ביום הראשון של ראש השנה, זה מדאורייתא, ביום השני זה מדרבנן, אבל ביום הראשון זה מצוות עשה שצריך להתייחס אליי בך בשמחה רבה בעיקר, בהידור, להשתדל לעשות אותה כמו שצריך, עד לסוף. מצוות שופר, אז אנחנו נגיד עליה כמה מילים. בעצם בתורה כתוב, מהתורה יש בעצם, צריך לשמוע 9 קולות של שופר. 9 קולות. כלומר, כתוב בתורה תרועה, כתוב בעצם מגזרה שלנו עם 3 תרועות, ולמדו חז"ל שכל תרועה צריכה להיות עם פשוטה שלפניה ופשוטה שלאחריה. כלומר, תו, תרועה, תו. בסדר? דיינו, 9 פעמים, 9 קולות. נכון? תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה. בעצם מדין תורה, זה מה שהיה צריך לעשות. אלא מה? במשך השנים, נסתפק לעם ישראל ולחז"ל, מה זה תרועה? האם כשאדם בוכה, תרועה זה סוג של בכי. אבל יש 2 סוגי בכי. יש בכי של זקנים כאלה שהם גונחים, כזה, זה השברים, ויש יללות. זה תרועה. כיוון שאנחנו לא יודעים מה זה המצווה מדאורייתא, התקין רבי אבאו בקיסרי, רבי אבאו עוד המורה, אומרת הגמרא שנה, לתקוע הכל. ואני לא יודע אם זה, יכול להיות זה שניהם, אולי זה גם זה וגם זה. אז לכן אנחנו תוקעים גם 3 פעמים תקיעה תרועה תקיעה, תוקעים תקיעה שברים תקיעה, ותוקעים תקיעה שברים תרועה תקיעה. אני עשיתי לא לפי הסדר המדויק. עושים בהתחלה, זה נקרא תשרת, תשת, תרת. 3 תשרת, 3 תשת, 3 תרת. יוצא לנו בסך הכל 30 קולות. תשרת זה 4 מבחינתי, מבחינת הספירה של כרגע, אז 12, 9, 9, בסך הכל 30. בעצם, כדי לצאת בוודאות ידי חובת מצוות עשה של תקיעת שופר, אנחנו צריכים לשמוע 30 קולות. בסדר? וככה נהגו בני ישראל לחדורות לתקוע 30 קולות. בסדר? זה... אם שמעת רק 10, אולי, לא בטוח, כי אולי שמעת תרועה, אולי לא שמעת שברים. אולי השברים זה אמיתי. אתה ספק דאורייתא. אנחנו ודאי נהדר לפחות לצאת את זה. אז לכן, ככה אנחנו תוקעים את ה-30 האלה. זה כאילו, זה הבסיסי, בסדר? על גבי זה, יש פה עוד כל מיני חשבונות של התפצלויות וכולי, כי מצד אחד יש עניין לתקוע את השופר על סדר התפילה, על סדר מלכויות, זיכרונות ושופרות. יש לנו מלכויות, זיכרונות ושופרות, לתקוע. אז בעצם תוקעים שמה. ובגלל שוב, אני לא אעריך בזה, השתלשלות של איך זה קרה בזמן הגזרה, במשך ראש השנה וכולי. אנחנו היום בקיצור. מה יהיה לכם בהתקיעה? עכשיו אני אגיד לכם, יש ספרדים ויש אשכנזים. אנחנו בעצם, מה שאני מתפלל תפילת שחרית בבוקר, קריאת התורה, כל בני אשכנז כמנהגם, בני ספרד כמנהגם, אחרי זה בדרך כלל עושים איזו הפסקה קלה, עכשיו אני כבר מחלק בין אשכנזים לספרדים. אשכנזים עושים הפסקה, ספרדים לא עושים הפסקה. בסדר? אחרי ההפסקה של אשכנזים, והספרדים גם בלי ההפסקה הזאת, נגשים לתקיעות. בתקיעות, אולי אני אתחיל לנצל ככה, אנחנו בהתחלה תוקעים 30 קולות. תשרת, תשעת, תרת. התוקע מברך 2 ברכות. שנייה, אתה נגיד, הכל הכל. לשמוע, אתה צודק. לשמוע קול שופר, לא אומרים לתקוע, כי המצווה זה שמיעת השופר, ככה לפי רוב הדעות. השמיעה, לא צריך לתקוע, אלא השמיעה היא העיקר. אנחנו לשמוע קול שופר ושהחיינו, התוקע מברך, אנחנו שומעים ומתכוונים לצאת ויוצאים, ואז הוא תוקע 30 קולות. בסדר? זה 30 קולות. אחר כך, במהלך התפילה, אנחנו נתקע עוד קולות. עכשיו פה זה מתחלק. בני ספרד תוקעים בלחש עוד 30 קולות, 10-10-10, 10 מלכויות, 10 זיכרונות, 10 שופרות. מה זאת אומרת בלחש? תוך כדי תפילה בלחש, כן. בלחש, שמגיעים, אתה אומר, תעצור את ברכת מלכויות, אתה עוצר, החזן מגיע, גם תוקע 10. ועוד 10-10-10 בחזרת השץ, הגיעו ל-90,
אז תשתוק ותשמע. אם אתה צודק, אם אתה לא זה, תעצור, תשמע את ה... תמשיך אחר כך. זה לא קורה בקול גם, בראשון. מה זה קורה? קורה ממש. קורה זה בקול. חלקים. גם בלחש? כן. תימנים, את תימנים מה? לא, מה, אין לך, אין כאילו, אין לחש כאילו? חלק, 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 חלק מהתחילה, הוא כאילו בלחש הרע וחלק. מה זה? אחרי מודים הוא מפסיק. אחרי מודים בלחש. טוב, אז רק תראו שפה זה לא ככה. בסדר, פה זה לא ככה. פה זה לחש רגיל. הוא מגיע לזה, הוא מחכה שהוא יתקר. אתה יודע, אם יש לנו ספרדי, אני לא יודע להגיד לך איך זה עובד בדיוק, אני באמת לא יודע. לא יודע, לא יודע בדיוק איך זה עובד, באמת. יש הרבה, גם בני אשכנז, החסידים, גם היו, בחוץ לארץ, זה היה מאוד מקובל אצל החסידים, מאוד מקובל, כל החסידים עושים ככה פעם. רק כאילו לארץ, אז ככה האינטגרציה בין החסידים והליטאים, גרמה לכך שלאט לאט זה נעלם. עדיין יש קהילות כאלה, אבל זה נעלם נראה לי בדרך כלל לארץ, אצל בני אשכנז. בכל מקרה, ספרדים שעושים 30, 10, 10, לא, 30, 30, 30, כאילו, 10, 10, 10, 10, אז בעצם נשאר להם עוד 10 קולות לסוף אחרי התפילה, ואז עושים עוד 10 קולות, ובשביל המאה ואחת, קניין ממניין מיכאל, תוקעים עוד אחד. נכון, זה הספרדים. כן. אשכנזים, הם עושים 30 קולות, בלחש הם לא עושים, בחזרת השעת עושים עוד 30, ואז בסוף התפילה עושים עוד 30 ועוד 10. זה ה... עכשיו, בעיקר הדין... בלחש אשכנזים לא עושים? לא. מה? לא עושים בלחש? לא. בכלל. שוב, אני אומר, אשכנזים, יש מקומות שנהגו. פה, ורוב הערים לא נהגים. כן, עושים רק בחזרה. שנה שעברה היה אבל בלחש, לא? לא. לא, לא, לא היה. רגע, ואחר כך בחזרת השעת הזה יוצא שזה יותר? עוד פעם. עוד פעם. אצל הספרדים, כאילו, אם הוא לא בלחש שהוא עושה, אחר כך גם בחזרת השעת. כן, אחר כך זה 30 לפני תפילה, 30 בלחש, 30 בחזרה, סך הכל 90, ועוד 10 נשאר לי בסוף, ועוד אחד ככה לתת מכה טובה בסוף. מה זה? מה הטעם של האחרון? מניין מיכאל. לא יודע, יש כל מיני, יש כל מיני מניין מיכאל, יש כאלה צוות תקועה. כן, לא יודע, באמת לא יודע בדיוק את ה... אז זה התקיעות. כן, צריך להשתדל מאוד מאוד, זה כן. כיוון שאנחנו יוצאים מדי חובה, יוצאים מדי חובה בכל המאה, אולי גם יגיד איזה הערה כזאת, יש מחלוקת גדולה, האם בשברים תרועה, האם בין השברים תרועה, צריך לעשות אותם בבת אחת או להפסיק. שברים תרועה, רוצה שברים תרועה או שברים תרועה? זה מחלוקת. מחלוקת בשולחן ערוך, ולכן כתוב, ירא שמאי יצא ידי שניהם, ולכן בדרך כלל נוהגים, נוהגים בדרך כלל, שבשלושים הראשונות עושים אחד, ואחר כך עושים את השני. למה אני אומר את זה? המשמעות היא שבעצם יכול להיות שאנחנו יוצאים מדי חובה דווקא בשלושים הבאים. נפקמינה שצריך להשתדל לא לדבר. לא מדברים מתחת התקיעות עד סוף התקיעות. לא מדברים. אמנם זה קשה קצת, אני לא יודע אם כולם יעמדו בזה, זה לא כל כך קל לעשות את זה. אבל צריך להשתדל לעשות את זה מאוד. לא, אבל לחש ברוך זה, אבל בחזרת השעה, אתה כבר מתחיל לרצה לדבר ראשון הרע לתוקע, אתה קטוע, לא אתה קטוע, זה כבר קשה, אני אתחיל את הפק הזה. התחילה לא מברכים, כי הברכות חלות, כיוון זה בסוף מעשה מצווה אחד ארוך, והברכה חלה על כל מעשה המצווה, לא לדבר עד הסוף.